מתקדמות, פתאום כולנו חברתיים, כולנו דואגים למסכנים, איפה הייתם חברים קודם? אנחנו היינו פה 5 שנים לבד! צעקנו את הצעקות שלנו! דרשנו את הצדק המגיע לנו! ועידת העסקים, אשר מקדשת את הקשר בין הון לשלטון ורואה במדיניות נאו-ליברלית סם חיים, נפתחה במוצאי שבת בכל תרועה חברתית. כהקדמה לה, התעוררו תושבי תל אביב למיצג כוח של התאגידים, אשר משדר צמיחה כלכלית, סגסוג, הון וכמובן און. השור שמייצג את הצמיחה והשפע הגיע לסדרות רוטשילד בהמוניו. 100 שברים אימתניים פוזרו לאורכה של הסדרה באופן רעבתני ומופגן, אם תרצו פרומו למפגן האמיתי של ראשי המשק והשלטון בוועידת העסקים. אך האם הציבור עושה את ההקשר בין שני המפגנים? נראה שהציבור נהנה מכל רגע בחברת השור, בדיוק כשם שהוא נהנה מתרבות הצריכה שכובלת אותו. ואם רגע יש לכם ספק מי מניע את הכדור, הספק יפוג במהרה. מדינה לא בונים בשביל כלכלה. כלכלה ומדינה בונים בשביל אזרחים. אני רוצה לומר לכם, הבית ממולכם, שם יושבים אנשים ושותים שמפניה וקוויאר. שם זה הקשר של ההון והשלטון. שם המושחתים. והנה פתאום, עכשיו ערב הבחירות, נזכרים שיש בעיות חברתיות. כל האזרחים נפגעים מזה, זה משהו שרק האליטה נהנית ממנו הרי. גם אנשים לא מספיק מודעים לנזק של ועידת העסקים ולכמה שהקשר בינון לשלטון הוא רע להם כאזרחים. אני חושבת שאין תודעה בציבור הישראלי שנוכחות באירועים כאלה יכולה באמת לשנות. כדי שאנשים יצאו להפגנה הם צריכים אחד משני דברים, או שהם יאמינו בשינוי או שזה סוג של כיף. רוב האנשים חושבים שהדרך לשנות לא עוברת ברחוב. דרך אגב, אני חושבת שמאז שקמה מדינת ישראל היו מעט מאוד אירועים חברתיים ברחוב ששינו את פני החברה. 60 שניות על הקשר בין הון לשלטון. המדיניות הקפיטליסטית הנאו-ליברלית גורסת כי על הממשלה להתערב פחות ופחות בכלכלה המדינית ובכך לאפשר תחרות חופשית בין הפרטים. אך בפועל אותם פרטים כביכול הן משפחות המקושרות לשלטון ונהנות מפריבילגיות שלפרט הממוצע אין. אך אל תחשבו שהשלטון חף מפשע. הגישה הכלכלית אותה מקיים השלטון היא אינטרס מובהק של הממשלה שלא בא לידי ביטוי לעם. אלה היו 60 שניות על הקשר בין הון לשלטון. כל הכבוד לנוער. יש פה נוער יהודי וערבי. זו עתידה של מדינת ישראל. חיים משותפים. תראו חברים, היום בעולם יש מאבק חוצה גבולות, יש מאבק חוצה יבשות, והמאבק הזה הוא או קפיטליזם או סוציאליזם, או קבוצה של בעלי הון שיושבים בבנק העולמי בקרן המטבע בוושינגטון,